avrebbe loro in mente. Sale a Biomer Shikshaminta e le mezzichim la fatta u Veani Bosha Kamaham Babai ואיזה מסכנים החיילים שסוחרים עכשיו בבור סע לאט, סע לאט ברדיו החלפון של חדשת פתאום שרקו שונה, יש לסרבית עם אוקנמי יחד מתקוי ספור שאתה עכשיו איזו תשמונת הלילה ירד ברד כבד אצלי הלך הבישר מי אומר שקר לו בראש לסגור איזה חלום ואני חושב, הבועה שוב הציגה ואיזה מסכנים האוהדים שאומרים להם שלם סע לאט, סע לאט תן לה מחשבות לרוץ לכל הכיוונים לא יתחילו בלעדינו, סע לאט סע לאט Он может вообще из собственного двора есть, как бы, там прям вылетает из ворот. Ты не выезжаешь, а ты не выезжаешь.
запись идет, неважно, стоишь ты или нет. Ну, это вот это важно.